אנחנו שבוע שעבר דיברנו על העניין הזה, אבל מה קרה? אם אתם זוכרים טוב מה קרה, שלא דיברנו על מתן תורה. רק דיברנו על יתרו. איך שהוא שמע ובא. אז איך אפשר לפספס את זה? הנושא של מתן תורה. אני אשאל אתכם את השאלה, אתם תנסו לענות. כתוב, כפה עליהם הר כגיגית. ואמר להם, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, איך? הוא אומר פה. אתה אומר שם. הוא אומר פה ואתה אומר שם, זה יצא בדיוק שם פה. הוא אמר פה ואתה אומר לו שם. אפשר לעשות חפיפה עם שם פה עכשיו. זה יראה נגד קסקסים. הבנת? איך כתוב שם? שם תהיה קבורתכם או פה תהיה קבורתכם? שם תהיה קבורתכם. וכאן מגיעה השאלה שלי. אדוני, כבר לא צריכים אותך יותר, זה עובד לבד. אמרתי להם, שם תהיה קבורתכם. השאלה שלי היא כזאת. איך הר סיני הפך לגיגית? גיגית רוחצים בילד. איך פתאום הגיע הגיגית להר סיני? מה זה העניין של הגיגית? למה אפשר להגיד פשוט? כפה עליהם הר? מה אכפת לי מהגיגית הזאת? גיגית. דבר שני, אני רוצה להבין. מה זה שם? אם אתה כופה על אנשים הר, אתה אומר להם, מקבלים את התורה, מוטב. ואם לא, פה. פה תהיה קבורתכם, כמו שאתה אומר למישהו, פה תהיה קבורתך. נכון? אז מה זה שם? למה אומרים שם? א', מה זה גיגית? ב', מה זה שם? מה זה המילה שם? אתה מדבר עם האנשים עכשיו, פה באזור הזה. ברור? וגם למה צריך לקפות גיגית? אם אנשים אומרים לך נעשה ונשמע. אתה מבין? אתה בא עם קלה לחופה. את רוצה להתחתן איתי? לא ודאי, נעשה ונשמע. בואי, הכניס אותה לחדר, אנס אותה, הביא אותה לחופה. עכשיו את רוצה או לא? תגיד לי, מה אתה עושה צחוק? אמרתי לך אני רוצה, למה לאנוס? למה לאנוס את הבן אדם? בן אדם שאומר לך רוצה, אתה אונס אותו? אתה צריך להגיד משהו, היום לא דיברת בכלל היום. תגיד משהו, נו. תציל את המצב. הוא גם אמר גיגית שבגבעת ריאה תף כף. אני אגיד. מה? אמירה גיגית, גימל יו, גימל יו, תף, זה בגבעת ריאה תף כף כף. זה מה שכתוב בפרשת וזאת הברכה, והם תוקעו לרגליך, יישא מגדלותיך. כל מה שאני רוצה להגיד לכם, מעכשיו עד סוף השיעור, הוא אמר את זה במילה אחת. זהו, אתה יכול ללכת. אבל אמרת הכל. והם תוקעו לרגליך. תוקעו, תו חו וו. שם נאמר על מרים, נכון? שם? שם לא חוק ומשפט, ושם ניסהו. אם יש שם אונס, לא יכול לשחרר אותם, מגרש אותם לעולם, לא יעזור כלום, השם איתנו כל הזמן. הוא אומר מה שהמהר"ל כותב. למה אנס אותו? כדי שאם נגיד לקדוש ברוך הוא יום אחד, הוא יגיד לנו אני לא רוצה אתכם, רוצה לגרש אתכם, אנחנו נגיד לו, אתה אנסת. אתה קראת פרשת אונס? מה כתוב פרשת אונס? אנס אישה. ואחר כך התברר שהיא מצורעת. התברר שיש לה מומים. יכול לעזוב אותה? לא יוכל שליחה? כל ימיו. והנה אתה רואה, אז הקדוש ברוך הוא הכניס את עצמו לפלונטר כביכול, לא יכול לגרש אתכם. ואחד החסדים הגדולים ביותר זה לעשות את הכפייה. גם מה זה כפה עליהם הר כגיגית? איזה כפייה זאת? פתח להם את השמיים עד רום הרקיע. פתח להם את הארץ עד תחתיות תהום. מה הם ראו שם?
מה הוא ראה למטה? בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת, מה המשך? אין עוד. מה זאת אומרת? הראה להם את כל העולמות כולם, והראה להם שאין אף אחד חוץ ממנו. יש כפייה יותר גדולה מזאת? אם אני מראה לך שאני המלך של כל העולם, ואין אף אחד עוד חוץ ממני, יש לך ברירה להחליט איפה ללכת? יש לך ברירה או לא? אין ברירה. הנה, לאן תלך? לאן תלך? למעלה? אין. למטה? אין. בצדדים? אין. רק אני. איפה תלך? אני עומד. מה שאתה אומר, תעשה במה שאתה אומר. הבנת? זה כפייה. כפייה זאת אומרת, תראה להם בשכל, בדעת, בחוכמה, בבינה, שאין עוד מלבדו. ואין לאן ללכת. זה נקרא כפה עליהם מרקי גיגית. מה? שמעתם? זה שואל הרב שמולביץ. והוא עונה. הקדוש ברוך הוא הראה לכל העולם דבר מדהים. שגם אם תראה את האמת מול העיניים, וגם כשהכל ברור לך, אתה יכול ליפול לתהום. אתה שואל יהודי חרדי, חרדי והוא כועס, כועס על מישהו, אתה אומר לו כתוב, תבוא אליו מול העיניים, איך אתה כועס? כתוב כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, הוא יגיד לך בוא רגע, בוא תקרב לידי, תפוס אתך, איך אתה מסוגל לעשות את זה? אני אומר לך דברים של טעם, אני אומר לך, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. הוא יתפוס אותך ויעיף אותך. אתה אומר איך יכול להיות? אתה חרדי בכלל? אתה שומר מצוות? נו, איך הוא עושה את זה? תבוא לבן אדם, תגיד לו ככה כשהוא כועס, נראה אותך. זה לא חוכמה לדעת שיש אלוקים. זה חוכמה לדעת שיש אלוקים? אז הראש שלי יודע שיש אלוקים. אבל יש פה צינור סתום בין הראש לבין הגוף. כיוון שהצינור הזה סתום, אז לא עובר מפה לשם כלום. אז הגוף נשאר חמור, והראש יודע שיש אלוקים. אבל הגוף הוא חמור. הבנת את הבעיה? בן אדם יכול לדעת הכל. מפה לומדים דבר מדהים. מה לומדים ממעמד הר סיני? שגם אם אתה ברום המעלה, ברגע שנכנס לך רוח שטות, לא שווה כל המעלות שאתה מכיר. למה? כי זה צריך עבודה אישית. עבודה כל החיים כדי לפחד מהשם. ביי, אבל אני מפחד מהשם, אני מכיר את זה. לא יעזור לך כלום. הגאון מבינה תפס קליפות של תפוזים בשבת. לדעתו זה מוקצה. הוא התעלף. מה אתה התעלפת? התעלף! נגעתי במוקצה בשבת. יש פה מישהו נוגע במוקצה מתעלף? או שהוא אומר, יש יתירים, זה כלי שנלכתו לאיסור, לצורך מקומו. יש הלכות שמתירים במדעי, למה להתעלף? למה להתעלף? הבנת? איזה הבדל עצום. בן אדם שתיהר את עצמו, תיהר את עצמו, הוא נמצא במקומות אחרים, הוא לא נמצא במקום שלנו. אנחנו חרואטים. הוא נמצא בעולמות. הוא רואה דברים שאתה לא רואה אותם. רב לוי יצחק ברדיצ'וב היה קדוש עליון. אשתו אמרה לו, בווילנה יש הרבה עשירים. תלך תאסוף שם הכסף לבת שלך להתחתן. אמר לה, אבל יש שם את הגאון מווילנה, שהוא מתנגד לחסידות. אמרה לו, הולך, השם יהיה איתך. תיקח ממנו גם המלצה. המלצה מהגאון מווילנה לאסוף כסף לבת שלו, והוא חסיד. אמר, אם אשתי שלחה אותי, הקדוש ברוך הוא נתן לה לשלוח אותי. אני הולך. הגיע לגאון מווילנה, נכנס לבית מדרש,
בדיוק הגאון מבינה, הוא לומד עם התלמידים. ואז הוא ישב שם בסוף, רב לוי יצחק, ואז הגאון מבינה אומר, רבותיי, יש לי קושיה על רבנו תם. הם קראו שם בתוספות רבנו תם, אמר, יש לי קושיה, אולי תעזרו לי. אני יושב על זה, לא מבין. מקשה את הקושיה על רבנו תם, כולם סותמים את הפה, לא יודעים לענות. מי הצביע? רב לוי יצחק. אומר לו, כבודו, יש לו תשובה על השאלה? אמר לו, כן. עכשיו, הגאון, בדרך כלל, כשמישהו רוצה לתת תשובה, איך הוא מוריד לו את התשובה? מה? הוא אומר לו, בוא נלמד את הסוגיה. אני רוצה שתדע, השאלה של הגאון מבינה, זה לא שאלה, זה שאלה שמקיפה ראשונים, אחרונים, הכל היא מקיפה. אז הוא קודם כל מביא לך את הסוגיה, מראה לך אותה פמור העיניים, עכשיו הבנת את הקושיה שלי, יש לך תירוץ? הוא אומר, לא, אין לי תירוץ. סתם אמרתי. חשבתי איזה שטות. אז הגאון מבינה אמר לו, אתה מכיר את הסוגיה? אמר לו, כן. אז תגיד תירוץ. אמר לו, התירוץ של רבנו תם הוא כך וכך וכך, וזה כוונת רבנו תם. הגאון מבינה נפתחו לו שני העיניים. מה? מה זה התירוץ הזה? אומר לו, תגיד לי, מי אמר לך את התירוץ הזה? זה פותח את כל הסוגיה מחדש עכשיו. אמר לו, מי שאמר לי את זה, זה רבנו תם. אמר לו, מה? איך רבנו תם אמר לך? אמר לו, כשהייתי בסוגיה הזאת, התקשיתי בקושייה הזאת, ולא היה לי תירוץ. וצמתי 40 יום רצוף. 40 יום רצוף, יום יום. עד שרבנו תם ראה את הצער שלי, התגלה אליי ואמר לי את התירוץ. הבנתם איך מוצאים תירוץ? בן אדם יש לו קושיה בגמרא, אומר, פעם הבאה שנחזור על זה, בהזדמנות אחרת, בעולם הבא, אנחנו נתרץ את התירוץ הזה. בינתיים בוא נמשיך. הבנת? רב לוי יצחק אומר, איזה נמשיך? מה נמשיך? אני לא יכול לזוז מפה. מה זה? לא פשוט. קושיה עצומה. אמר לו, בשמה באת לפה לוינה? אמר לו, באתי לבת שלי, תיתן לי המלצה שאני אסוף כסף. אמר לו, בוא מהר. הביא לו המלצה, כולם תתרמו לו. היה בזמן הנודע ביהודה, בחזקאל לנדו. היה שם עני אחד, איך היה אוסף כסף? מי שהיה עולה חזן בראש השנה, זה היה הרב חזקאל לנדו. והוא היה עושה מנגינה מיוחדת במחלקל חיים בחסד. מחלקל חיים בחסד. ככה. היה מכוון ככוונות. אז העני הזה, איך היה זה? היה אומר להם, בוא נגיד לכם מחלה, אומר מחלקל חיים בחסד. היה עושה, קח, $50. קח, $100. אמרת את זה יפה. ככה היו נותנים לו. פתאום הגיע איזה קנאי, קונוי, מכירים את הקונויים? אמר, מה? אתה מחכה את הרב? אבותיי, לא לתת לו גרוש. מחכה את הרב. וזה, הרב מסכים לזה בכלל? אתה שאלת את הרב אם הוא מסכים לזה? הפסיקו לתת לו. הוא הלך לרב חזקאל לנדו. אמר לו, כבוד הרב, לא נותנים לי כסף לצדקה. אמר לו, למה? אמר לו, כי אני הייתי מחכה אותך. הייתי אומר לך, אתה אומר מחלקל, אומר, תגיד איך? מחלקל, אתה אומר את זה יפה, כמוני. אמר לו, כן? ואמרו לי שבא איזה קונוי, זה, ואמר שלא, זה. אמר לו, אני אכתוב לך המלצה. אני מרשה למשה זונגר לחלקל חיים שלו במחלקל חיים שלי. שמעת? שיחלקל חיים שלו במחלקל חיים שלי. אז הוא קיבל המלצה. למה?
כי תורה, כדי להבין את התורה, זה צריך טהרה. אם אתה יושב עם מכנסיים קצר, לומד חברותה, כן? ואתה מדי פעם מגרד ברגל ורוצה להבין את הגמרא, אז יש לך טעות גדולה. אתה צריך לשבת. בתיכון עושים את זה. יושבים מכנסיים קצר, לומדים גמרא. בסדר? מדי פעם מגרד פה, מגרד שם, או לא יודע את ההלכות בכלל. אתה רוצה להבין את זה טוב, איזה הבנה, אין לך הבנה הכי פשוטה שבעולם. גם את זה לא, גם את זה לא. אתה חייב קדושה. ההבנה של התורה מחייבת קדושה. לא רק עמל בתורה, אתה צריך להיה לך קדושה. אז מה זה שם? מה זה גיגית? למה צריך גיגית? אז קודם כל, שתי תירוצים בדבר. תירוץ אחד הוא על פי שאלה. תנסו לענות. אשר בחר בנו מכל העמים. מה זה נקרא בחר בנו? מה זה לבחור? יש לי את מוישה, דוד, אברהם, נחמן. אני בוחר לא אותך, לא אותך, אלא אותך. נכון? מה זאת אומרת? אני לא שואל אתכם. אני עושה מה שאני רוצה. אני בוחר בך. הקדוש ברוך הוא בחר בנו במתן תורה? לא ראיתי שהוא בחר בנו. הוא בכלל קודם כל הלך לישמעאלים. אחר כך הלך לעשיו. אמר להם, אני רוצה לבחור בכם. נבחור בכם. אתם מקבלים? אמרו לו, לא, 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 לא מתאים לנו. בא לעם ישראל, לא אמר להם מה שאמר לעשיו. אמר להם ישר, כפה הר כגיגית, זהו, אין לכם ברירה, תקבלו. זה נקרא בחר? זה נקרא ברירת מחדל. אחרי שאף אחד לא רוצה, אני בא אליכם, יאללה, קבלו את זה אתם. זה לא בחירה. זה לא לבחור. לבחור זה שני צדדים. לא השארת לנו שום צד. אתה הלכת קודם כל לכולם, אף אחד לא רצה, אמר יאללה, עכשיו תורכם. זה נקרא לבחור? זה נקרא ברירת מחדל. נכון, אבל אני הקדוש ברוך הוא, אני. זה עוד תירוץ אחד, נדבר על זה. אבל קודם כל, איזה בחירה יש פה? איפה הוא בחר בנו מכל העמים? הוא הלך לכל האומות, הרב. וכל אחד, הוא אמר את החולשה הכי גדולה שלו, שלא יקבלו. אז זאת אומרת, אז עשית קומבינה. ישמעאל אמר ככה, ו... יפה. שבא לעם ישראל, לא אמר כלום. אז עשית קומבינה. מה הקומבינה שעשית? אתה הלכת, הלכת לעשות קומבינה. מה הקומבינה? אז קודם כל, למה אתה הולך? אם אתה יודע שהם לא יקבלו, למה ללכת אליהם? שלא יבוא בטענה. כל אחד ישנה את המהות שלו, אז יוכלו לקבל. מה? כל אחד ישנה את המהות שלו, ואז יקריב, הקרבה, יוכל לקבל את המהות שלו. הם לא רצו לשנות את המהות. לא רצו. נכון? יש גם את זה. אבל האמת היא שהבחירה לא הייתה פה בכלל. הבחירה לא הייתה במעמד הר סיני. הבחירה הייתה בכלל אצל אברהם אבינו. מה אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להוציא ממני את עם ישראל? אין. למה אין? אם תרצו, אם הרצל היה תימני, מה הוא אומר? אם תרצו, אין. מה זה? מה הוא אמר לעם ישראל? אמר להם, חבר'ה, אמר הקדוש לאברהם, אמר לו, איך אתה אומר שממני יצא עם ישראל? הרי הם לי לא נתת זרע. הרי איך עם ישראל יצא? יהיה לי בן, ומהבן יתפתח. אבל אין, אני רואה גם בהצטגננות, שאין כלום, אין. אז מה אתה רוצה? אין. אמר לו, זה באופן טבעי, אתה צודק. יש כוכבים, יש מזלות, אין ילדים, יפה. ויוצא אותו החוצה. תגיד לי, מה זה ויוצא אותו החוצה? מהאסטרולוגיה. האם הוא אמר לו, תצא מהדלת לשכונה? את זה צריך לכתוב בתורה? שהוא אמר לו, תצא מהשכונה, תסתכל את הכוכבים? כן. אה? כן.
אם אתה מוציא מישהו החוצה, ואתה אומר לו להסתכל על הכוכבים, מה אתה אומר לו? הבית נע השמיימה? או אתה אומר לו, הסתכל, השקיף, הסתכל על השמיים. מה זה הבית? אומר הגאון מבינה, המלבים, הבתה זה מלמעלה למטה. הסתכלות, עיסה עיניו, זה מלמטה למעלה. אם אני אומר לו, צא החוצה, סע עיניך השמיימה, זה הכוונה שתצא מהדלת, ותסתכל על השמיים, סע עיניך. הוא לא אמר לו ככה. אמר לו ויצא אותו החוצה, הבית נע השמיימה. הבית זה הבתה מלמעלה למטה. זאת אומרת, מה אומר לי הבתה? שהוא הוציא אותו לבחוץ או שהוא הוציא אותו מעל האטמוספירה? מעל האטמוספירה. ולכן, בגלל שאתה מעל האטמוספירה, אומר לו הבית, תסתכל למטה על הכוכבים. זאת אומרת, הוא לא הסתכל על הכוכבים מלמטה. הוא הוציא אותו מחוץ להסתגננות, כן. לא הוציא אותו מחוץ לאטמוספירה, הוא הוציא אותו מחוץ לכל הקוסמוס של העולם הזה, שיש פה מיליארדים שכוכבים שם עשות. בחג של מיליארדי שנותו, מיליארדי שנותו, ושם הוא הוציא אותו. זה העניין. שמעתם? מיליארדים של כוכבים קטנים, הוא נמצא. בדיוק. הוציא אותו מחוץ לקוסמוס. אמר לו, תסתכל. למטה, אתה רואה? באמת בכוכבים רואים שאברהם אין לו ילדים. צודק? אבל למה הוצאתי אותך מחוץ לקוסמוס? כדי להגיד לך שהעם שאתה הולך להביא לעולם זה לא עם של הקוסמוס. זה לא עם שהוא קשור לקוסמוס. לא עם שתלוי לו המזל. אתה הולך להביא עם שאין להם מזל. הם מעל המזל. ולכן, באותו רגע בחר הקדוש ברוך הוא בעם ישראל, אשר בחר בנו מכל העמים, זה לא במתן תורה. בחר בנו מכל העמים, זה כשהוציא את אברהם בחוץ, ואמר לו, אתה רואה? עכשיו הילדים שלך כולם, כל עם ישראל, יצחק, יעקב, כולם מחוץ לקוסמוס. זה הילדים שלך, זה העם, זה לא עם שהטבע בכלל משחק אצלו תפקיד. כי לפי הטבע עצמו, אם עם ישראל הולך בטבע, אין עם ישראל. א', אין ילודה, ב', עם ישראל, מי שיסתכל את ההיסטוריה שלנו, 2000 שנה בגלות, אין מצב שיש עם אחד שעבר מה שעברנו והוא נשאר. לא נשארו שרידים ופליטים. ארלונד טווינבי, שמעתם עליו? זה היסטוריון מבריטניה שכתב 22 כרכים על ההיסטוריה כדי להראות שיש 22 עמים גדולים שהיו אימפריות שנעלמו, לא נשאר מהם גם ארכיאולוגיה, נעלמו. בן אדם 22 כרכים נעלמו חוץ מעם אחד שאת כל מה שעברו כל העמים האלה הם עברו פי 3 ועדיין נשארים קיימים. אין לזה הסבר הגיוני בכלל. כותב היעבץ, אתם יודעים מי זה היעבץ? רבי יעקב חכם, חכם אבי יעקב עמדין. אבי יעקב עמדין, הוא חיבר ספר כזה גדול של בית יעקב, של הסידורים, עם כל ההלכות, עם כל הזה. והוא כותב את המילים הבאות. חי נפשי. מה זה חי נפשי? נשבע. כי בהתבונני בנפלאות אלה, כשאני מתבונן, איך עם ישראל חי בהיסטוריה? גדלו אצלי נפלאות אלו מקריעת ים סוף, מעשרת המכות, מכל ניסי המדבר. חי נפשי, כי בהתבונני באלו, שעם ישראל חי וקיים בהיסטוריה, גדלו אצלי ניסים אלו יותר מקריעת ים סוף, יותר מ...
המכות יותר מכל ניסי המדבר. שמעת? הוא אומר, זה לא יכול להיות. זה עם שלא קשור לדברים הטבעיים. כי בטבע נעלמו 22 אימפריות. אתם נשארתם. כלומר, שעם ישראל, מתי הוא בחר בנו הקדוש ברוך הוא? לא במתן תורה. אצל אברהם. כי אם הוא לא היה מעלה את אברהם מחוץ להסתגננות, אלא משאיר אותו בטבע, היה עם ישראל או לא? לא. לא. עכשיו תבינו את המילים. אם אתה, עכשיו, עם ישראל, כיוון שהם מעל הטבע, הם לא יכולים להתקיים בטבע. אתה מעל הטבע. בטבע עצמו אתה לא יכול להתקיים. אז אם תרד להתנהג כמו כולם, אתה נעלם. אז איך אני בכל זאת יהיה טבעי, בתוך העולם, ואני מעל הטבע, ואני אמשיך להתקיים? יש פטנט אחד. תקבלו את התורה. התורה, ברגע שאתה מקבל את התורה, התורה היא מגנה ומצלה. התורה היא מעל הטבע. אבל יש לה עוד תכונה אחת, שבגללה אתה יכול לחיות בעולם הזה, היא תגיד לך מה אסור, מה מותר, מה לאכול, מה לא לאכול, כל הדברים היא תגיד לך איך לחיות בטבע, ואתה נקרא מחוץ לטבע, ואתה חי וקיים. זאת אומרת, אם אני מחוץ לטבע, אני חייב לקבל את התורה שהיא מחוץ לטבע, כדי לחיות בטבע, כי אחרת לא תוכל לחיות. אז התורה היא כדי שתמשיך לחיות, אתה מעל הטבע. מה שמתאים לך זה התורה, כי אתה מעל והיא מעל. במילא אנחנו מתאימים. ובמילא אתה תוכל להמשיך לחיות בין הגויים. אבל אם אתה חי בין הגויים ואתה בלי תורה, מה הולך להיות לך? השמדה טוטלית. כי גם בהתחלה לא היית נולד בכלל. כי לפי הטבע אברהם אבינו אין לו ילדים. רק אם אתה מעל הטבע. לכן הוא בחר בנו מכל העמים, אז היה גם ישמעאל, והיה גם עשיו אחר כך, ובשניהם הוא לא בחר. במי בחר? בנו בזמן אברהם אבינו. זה אשר בחר בנו. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם תקבלו את התורה, מוטב, ואם לאו? איפה זה שם? אצל אברהם אבינו. שם אצל אברהם אבינו היה קבורתכם, כבר שם הייתם לקברים. שם כבר הייתם מתים, שם כבר אין עם. למה? אברהם בטבע לא מוליד. התורה היא מעל הטבע, אתם מעל הטבע כמו אצל אברהם, התורה מתאימה לכם, והיא תגן עליכם בטבע. ואם אין לכם את התורה, אז אתם כבר הייתם צריכים להיקבר שם. לכן המילה שם, היא מתכוונת על אברהם אבינו. היה אברהם, בדיוק. שם תהיה קבורתכם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם אינו מוליד, אבל אברהם, כשאתה מעל הטבע, מוליד. עכשיו, זה פירוש אחד. פירוש שני, מה זה שם? הבן שלי שאל אותי בשבועות, מה זה גיגית? איך הגיעה גיגית להר סיני? אני יודע שהר, ומבחוץ נראה כמו גיגית, נכון? אבל מבפנים, אין לו, הוא לא חלול, הוא מלא. הוא מלא. אז איך זה גיגית? אז הוא אמר לי ככה. גיגית, אתה לוקח גיגית שלוחצים בתינוק, קח גיגית שקופה, תהפוך אותה ושים בתוכה ג'וק. אה? מה יעשה הג'וק הזה? יסתובב למעלה, ירד למטה. יעלה למעלה, ירד למטה. יסתובב בגיגית. עד מתי? עד שימות. מה יעשה הבן? ימשיך. עוד סיבוב. ועוד סיבוב. מה יעשה הנכד? עוד סיבוב. ועוד סיבוב. ככה הם בתוך הגיגית. אין להם מחוץ לגיגית כלום. כלומר, אין תכלית, אין מטרה. איפה אתה בפנים? בתוך הגיגית. זהו, מסתובב, מסתובב. יפה. מצוין. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם לא תמותו. אם לא תקבלו את התורה, לא תמותו.
אתם תמשיכו בגיגית, כמו כל הגויים, עוד סיבוב, ועוד סיבוב, וכמו שיקור אחד. אמר לו השוטר, אדוני, אתה שיקור. אמר לו, קח $100, תעזב אותי. עזב אותו, נסע כמה מטרים, הוא רואה עוד שוטר. קח $100, תעזב אותי. נסע כמה מטר, עוד שוטר. קח $100. אמר לו, תגיד לי, אתם השוטרים התלבשתם רק עליי? רק אני בכביש פה? אין אנשים אחרים? אומר לו השוטר טיפש, תן לי עוד $100 ואני אוציא אותך מהכיכר. מה, אתה לא שם לב שאתה מסתובב אליי? אני יש לי כבר $700 ממך. כל פעם אתה בא, נותן לי $100. אני אוציא אותך מהכיכר. כל הגויים מסתובבים בכיכר. עוד שנה ועוד שנה, מה שינית משנה שעברה? מה השתנה לך? נהיית יותר בן אדם? התורה הביאה אותך, למה הביאה אותך התורה בעוד שנה? אתה כמו שנה שעברה. אז אם אתה לא נמצא, לא בר שינוי, אתה אין לך התחדשות. אתה פשוט גלגל שמסתובב. גלגל זה גימטרי היוון. היוונים אמרו לא צריך תכלית, סתובב עשי עצמך. לא צריך, בשביל מה? תעלות, אלוקים, עניינים, מספיק עם זה. סתובב. עוד סיבוב. ועוד סיבוב, עד שתמות והילד ימשיך. זה קורה בכל אומות העולם. כל פעם סיבובים. למה? כי אין תכלית. מה התכלית? לעשות עוד קריירה, עוד כסף, עוד זה. בסוף מה? זה גלגל. זה גלגל. זה לא גלגל שיש לו עוד גלגל. זה גלגל שמסתובב סביב עצמו. גיגית הכוונה, אתם מסתובבים בתוכו. אין לכם. לכן גיגית. גיגית, מה אמר לנו, איך השם של כבודו? אליעזר. מה אמר לנו אליעזר? מה זה גיגית ראשי תיבות? תוך. מה זה תוך? אתה בתוכו. אתה בפנים. אתה עושה סיבובים בתוכו. אין לך יציאה. שם תהיה קבורתכם. מה זה? מחוץ לגיגית. אין לכם תכלית. אין לכם נצח. אין לכם כלום, כי אם לא תקבלו את התורה, אין נצח, אין שום דבר, אין עולם הבא. יש עולם הזה, גידית. שם תהיה קבורתכם, לא פה. פה אתם תחיו. בגיגית אתם תסתובבו, תהנו, הכל על הכיפה, כמו כולם. אבל מה מחוץ לגיגית? אין שום דבר. אין כלום. היה ילד גאון. אחרי איינשטיין הוא בא. והיה לו מוח שבגיל 18 הוא הצליח להביא דברים במדע, הוא הצליח לעשות, להגיד שאפשר לסדר שאין מחלוקת בין תורת הקוונטים לתורה של איינשטיין. רצה להראות שהכל, אפשר לאחד את הכל. ילד בן 18, המדענים הלכו להשתגע ממנו. ואמרו שהוא הולך להכפיל את איינשטיין פי שניים. והוא התאבד בגיל 18. והוא כתב פתק, לא יכולתי לסבול שאת המוח הגאוני שלי יוכלו בסוף חיי תולעים. לא יכולתי לסבול את המחשבה הזאת, ולכן העדפתי לגמור עם זה היום. אני לא יכול לחיות עם המחשבה הזאת, שבסוף המוח הגאוני הזה יבואו תולעים יוכלו אותו. הוא לא יכול לסבול את זה, כתב מכתב. זאת אומרת, שאם אתה בעצם נמצא רק באזור הזה, וזה כל העולם, זה כל התכלית, זהו, אין כלום מעל, אז באמת אין לך מה לעשות פה. אני נתתי הרצאה, אנשים מאוד חכמים. אמרתי להם, אם אתם אנשים חכמים, אני מבקש שיבואו אנשים שעברו את גיל 45. מה זה חכמים? כל אחד יש לו דוקטורט במשהו. אמרו בו, אמרתי להם, אני רוצה לשבת איתכם, נשאל אתכם רק שאלה אחת. רק שאלה אחת. אף אחד לא שומר מצוות, שאלה קטנה. מה תכלית חייך? מה זה מה תכלית חייך? יש תשובות שטותיות. כל תשובה שאתה תיתן, אם היא מסתובבת סביבך בסוף, קריירה, זה, להגיע לזה, ובסוף זה מסתובב אליך, זה גלגל. אם אין לך תכלית שהיא מחוץ למערכת הרגילה, אז אין לך שכל. אתה כמו בהמה.
הבהמה מסתובבת עד שהיא מתה, גם אתה, אז אכלה קצת יותר, הלכה לאיזה זה, החליקה על הג'ל, הרגישה תענוג, אמרה מו, חברה שלה אמרה לה, לקחתי את המילים מהפה, בסדר, הכל כזה רגיל. משהו מעל המערכת הרגילה. יש לכם תכלית? מה התכלית של חייך פה בעולם? אנשים שאין להם לא תורה ולא מצוות. הם לא ענו לי. אמרתי לזה שיושב בהתחלה, אולי אתה יודע? אומר לי, אני באתי מהעבודה, לא חשבתי על זה. אמרתי לו, אדוני, אתה חי פה 45 שנה. אני אתן לך מבוטה על הראש. אתה מתעורר. מה השאלה הראשונה שאתה שואל כשאתה מתעורר? מה אני עושה כאן? איך הגעתי לכאן? ואתה חי 45 שנה. בתוך העולם אתה עסוק עם התוארים שלך וכל הדברים. אתה אפילו לא חושב שנייה אחת. מה תכלית חיי? מה התכלית? אתה הולך לבנק, אתה משקיע כסף, יש תכלית. יש לך כיסא, יש לו תכלית. יש לך שולחן, יש לו תכלית. כל דבר בעולם יש לו תכלית. הייתכן שלכל הדברים שסביבך יש תכלית ולך אין תכלית? זה לא יכול להיות. מה אפשר לענות על שאלה כזאת? מה בן אדם יכול להגיד אם זו תשובה לא שטותית? מה תכלית חיי? שאין לך נצח, אין לך כלום, יש לך רק את העולם הזה. מה תכלית? מי שלא מאמין, אין משום אותו תכלית. אז תגיד לך, אין תכלית. מה? אתה קובע את התכלית. זאת אומרת, אתה אומר ככה. הוא לא מאמין, תכלית זה... אז רגע. יפה. רגע, יש היגיון. לא, יש היגיון. מה זה היגיון? ההיגיון הוא ככה. אני הולך לבנק, מחפש תכלית. כל דבר בחיים שאני עושה, אני תמיד אומר מה תכלס, תכלס, מה יצא לי מזה, נכון? לא יכול להיות שבכל הדברים השטותיים של העולם הזה, יש לך תכלית. ועל החיים שלך, אתה תגיד אין תכלית. אין שטות יותר גדולה מזאת. כיוון שכל העולם מראה לך שהכל חי עם תכלית. כל דבר חי עם תכלית. אז לא יכול להיות שאתה, שהוא הייצור שמעל כל התכליתיות, לך לא תהיה תכלית. זה שטות שאין כמוה בעולם. אתה רוצה להתפטר מהשאלה, בגלל שאין לך תשובה, אז אתה אומר, אין תכלית, עזוב אותי. כמו שאחד אומר, שמע, שמצחים כאן, אין אלוקים. אין אלוקים, מה זה כופר? כופר זה כיסוי, מה יחפריה בכופר. אני רוצה לחסות על המעשים שלי. אני, אין לי תשובה למה אני עושה את המעשים האלה. התשובה היחידה, אין אלוקים, תעשה מה בא לך. זו התשובה היחידה. זאת אומרת, כופר הוא רק מחסה את הדברים שלו. אני רוצה לחסות את המעשים שלי. שאף אחד לא יגיד לי, למה אתה עושה ככה? אין אלוקים, אז אין מי שיגיד לי למה. הבנת? זה נקרא התחמקות? זה להתחמק, כן, אליעזר, אתה תמיד מחדש חידושים. שמעתם? בן אדם יש לו בפנים אמונה אמיתית, רק יש לו כיסויים, שהכיסויים האלה מכסים את האור הזה. אם הוא רק יוריד את הכיסויים, האור יבקע בו. ככה אומר ספר, חובת הלבבות. יש בסך הכל כיסוי, צריך להוציא אותו. אבל מה הוא יכול להגיד לי תשובה? אתם יודעים מה התשובה האחרונה שאמרו לי? אנחנו באנו פה להנות, ולהנות. קריירה, כבוד, הכל, הכל זה להנות, עד שזה ייגמר. אמרתי להם, אני רואה שאתם באמת אנשים חכמים. אז התכלית של החיים זה להנות כמה שיותר, וזהו. השאלה לי אליכם, אתה בן 45. אתה עושה מאזן לכל מפעל, נכון? אדם יש לו מפעל, עושה מאזן. אם תכלית חייך זה להנות, אתה כבר עכשיו בן 45, כמה נהנית וכמה סבלת מגיל אפס, תעשה מאזן, יש לך מפעל. עושים מאזן, שלא תהיה לך בהפסדים. כמה פעמים קמת בבוקר, אמרת, אוח, איזה כיף לחיות, וכמה פעמים קמת מעמס הכנסה, קופת חולים, טיפת חלב, לקחו פתרון, נפל, קם, אכל של שולים, כאב בטן, הלך קופת חולים, מת לו אח שלו, זה כמה סבל עד גיל 45 וכמה נהנית באחוזים. מה הם ענו לי? אנשים אמיתיים. 80% סבל. פצעי בגרות, בלגן, לקחו אותך, הביאו אותך וזה, כל מה שהיה איתך. ו-20% נהננו. אמרתי להם שאלה הבאה, מגיל 45 במעלה. האם אתה הולך עכשיו להנות יותר או לסבול יותר? אמרתי להם, אל תשכחו שמגיל 45 מגיעים לקופת חולים, בדרך כלל. זה יש לו פריצת דיסק, הוא פתח תקליטייה, זה הולך כמו איזה מעבדה, זה עף לו עין, זה בא בלי רגל, זה
עלה לו הסוכר, זה ירד לו המלח, זה כולסטרול, וזה לחץ דם. מה אתם אומרים? אמרו לי, הולכים לסבול. אמרתי לה שאלה אחרונה. בן אדם שיש לו מפעל, 80% הפסדים. צפי קדימה, עוד הפסדים. מה עושים לי כזה מפעל? סוגרים. ככה אמרו לי, אמרתי להם, בואי תהיה למרפסת, קומה שישית. יש עוד הנאה אחת שלא הייתה לכם, לראות את החנייה מתקרבת אליך במהירות של 120 קמ"ש. אמרו לי, אתה צודק, אין לנו אומץ. אמרתי להם, אתה צודק. אתה יודע מה זה קומה שישית? אתה מתפרק לחתיכות. זקה מגיעים, מכניסים אותך לתוך שקית. ותאר לך, הכניסו את הראש של ההוא לתוך השקית שלך. איזה פדיחה זאת. אמרתי להם, הבאתי איתי כדורים. כל אחד לוקח כדור, מוצץ אותו, נותן חיוך ומגיע לעולם הבא. אמרו לי, אין לנו אומץ. אמרתי להם, אתם צודקים. יש פילוסוף צרפתי, אחד מגדולי הפילוסופים, קראו לו אלבר קאמי. הפילוסוף הגדול הזה חיבר ספר שנקרא המיתוס של שיזיפוס. מה זה? לא יודע מאיפה השמות האלה. בברית לא הייתי נותן בחיים אפילו לגוי את השם הזה. המיתוס של שיזיפוס. הוא מדבר על אחד קוראו לו שיזיפוס, והוא מראה שלמה כדאי להתאבד. ספר כזה עבה, למה כדאי לך להתאבד? הוא אומר שבן אדם דומה לבן אדם שלוקח אבן, מעלה אותה לראש ההר, ישן בלילה, הוא קם האבן למטה. יורד למטה, מעלה אותה, ישן בבוקר, קם למטה, הולך מעלה אותה. אמר לו, הבנת את הפרינציפ של החיים. אתה הבנת שהכל חרטה אחת גדולה. למה לא לגמור את זה עכשיו? בשביל מה לעשות עוד ולהרים את האבן עוד פעם? מה? אני לא הבנתי, מה הדוגמה הזו של האבן? הוא אומר שבן אדם דומה, כל בוקר שהוא קם, הוא יורד למטה, לוקח את האבן, מעלה אותה עד הגג, עושה את העבודה שלו זה, קם בבוקר, עוד פעם האבן למטה, עוד פעם מרים אותה. זה ככה החיים, אתה עושה סיבובים. אתה קם, עושה את העבודה שלך, מכין, אכלת, שתית, עוד פעם להרים את האבן, עוד פעם ילמטה, עוד פעם, הכל זה סיבובים. הוא אומר, מה, לא הבנת את הפרינציפ? סגור את זה. שאלו את אלבר קאמי, למה לא התאבדת? אומר, אני, אין לי אומץ. אין לי אומץ, הוא אמר. צריך אומץ להתאבד. בין האחרים להתאבד, הוא אומר, אין לי אומץ. זאת אומרת שבעצם אין תכלית. אין תכלית. אומר הקדוש ברוך הוא במעמד דל סיני, אם אין תכלית, אז אתם כמו כולם, אתם בגיגית. אז מה יש בגיגית? זה מה שיש. בסקנדינביה החליטו שהילדים יפסיקו להשתולל, רצו לתת להם את כל ההנאות שבעולם, כדי שיתעמו את הכל, ואז מה יקרה? הם יהיו בני אדם, אתה יודע, אתה נרגע, מכיר את כל התאוות, עשית אותם, יאללה. לקחו ילדים בגיל 14, עד גיל 18, כל התאוות שבעולם. עשו ניסיון. מה? 400 התאבדויות לשנה. 400 התאבדויות כל שנה. אנשים מנסים כל מיני דברים. אומר ספר שנקרא מנוס מחופש. קוראים לו אריך פרום. אחד ההוגי דעות הכי גדולים בארצות הברית. חיבר ספר. אני בהרצאות שלנו בערכים אנחנו מדברים עם אנשים שמכירים את הדברים האלה, אז אתה צריך לדבר איתם בשפה. אריך פרום כותב ספר מנוס מחופש. איך אפשר לברוח מהחופש? אנחנו בורחים לחופש. הוא חיבר ספר מנוס מחופש. והוא כותב כמה, ככה. אם נסכם את ההיסטוריה, משחר ילדותה עד ימינו אנו, נסכם את חרטותיה ההולכות ונשנות. הוא אומר, קח את כל ההיסטוריה, כל האישים שאתה מכיר בהיסטוריה, הכל זה חרטות. אתה יודע איזה חרטה הולכת להיות? אם חס ושלום יעשו את זה? אחד החרטות זה המלחמה עכשיו בעזה. נלחמים, מתים חיילים. נאמר מתו 1,000 חייל במלחמה הזאת. והחזרנו את עזה לחמאס והכל חוזר כרגיל. זאת אומרת אלה שמתו, על מה הם מתו? על כלום. סתם, הבן אדם מת, הלכת בן אדם. מה אתה עושה? עושים פתאום שלום. היו על חבל ארץ, נלחמו, אתה יודע כמה מיליונים מתו בזמן סטלין? על כלום. סטלין, 52 מיליון איש מתו, ועל מה? על הקומוניזם. והקומוניזם, מה קרה לו בסוף? התרסק לחתיכות. כל התורה הזאת לא שווה כלום. זאת אומרת, על דגלה של הדבר הזה, כל ההיסטוריה זה חרטות. איזה טעינו, איך טעינו. אז הכל זה חרטות. כותב אריך פרום, כל ההיסטוריה זה חרטות הולכות בשנות. חזל אומרים את זה בשתי מילים, לא צריך את אריך פרום. רשעים, חייהם,
מלאים חרטות. כל הזמן זה חרטות. יש רק דבר אחד, שעד היום אין שום חרטה איתו. זה התורה של עם ישראל. הם מקיימים אותה והולכים, אין שום חרטות, כל אחד עם תכלית, כל אחד עם מטרה, כל אחד נמצא בנצח. כשחזר בתשובה רענן נאמן, מפקד טייסת, מפקד טייסת בצה"ל, חזר בתשובה, הוא בא לאבא שלו לקיבוץ. אמר לו, אבא, חזרתי בתשובה. האבא נעמד. היה בערסל. הערסל נעמד. אמר לו, מה? מה אתה עושה? אמר לו, אבא, אתה שואל אותי מה אתה עושה? אני שואל אותך, מה אתה עשית? מה זאת אומרת? אומר לו, אתה, ההורים שלך היו חרדים, חסידי בלז, בחוץ לארץ. אתה עזבת את הדרך שלהם. יש אוטוסטרדה שנוסעת ממעמד הר סיני, בכביש. ואתה לקחת את האוטו לשוליים. אתה נוסע עד עכשיו על השוליים. עזבת את האוטוסטרדה של הנצח. אתה הולך בשוליים. אני מעלה את האוטו בחזרה מהשוליים לאוטוסטרדה האמיתית, אתה אומר לי מה אתה עושה? אני שואל מה אתה עשית כשהורדת את האוטו? אתה הורדת את האוטו לשוליים. אבא שלו אמר לו, עזוב, אתה יכול עוד להחזיר אותי בתשובה, עזוב אותי. ככה הוא אמר לו, כן, אליעזר. בדיוק, זה הנקודה. מי שיש לו עולם הבא, אז גם בעולם הזה יש לו חיים אחרים. מי שאין לו עולם הבא, אז גם את העולם הזה אין לו. זאת אומרת, אם אתה חי ויש לך תכלית, אתה יכול לחיות פה בכיף. אי, אבל אני סובל איסורים. שטויות. למה זה שטויות? בן אדם הרוויח מיליון דולר. הוא רץ לבנק לקחת את המיליון דולר למפעל הפיס. בדרך הוא נפל. הרגיש? לא. אה? נחתך לו הרגל, הרגיש? הוא לא מרגיש כלום, למה? אדוני, זוז, זוז! אבל הוא עוד לא קיבל את הכסף, זה לא משנה! אני, יש לי תכלית, יש לי מטרה, והיא אמיתית. אני אקבל את המיליון דולר, זה בונוס, אבל בינתיים אני חי על הכיפק, למה? כי כל האיסורים זה שטויות, זה פיצוחים. בן אדם אמרו לו, תבוא לארצות הברית, אני מחכה לך שם מיליארד דולר, אם אתה בא תוך 24 שעות. חיפש מטוס, אין מטוס. אמר לו חבר שלו, אני באל על. אין מקום במטוס. אבל אתה יודע, יש בסוף הזה מטבח, איפה שמכניסים את העגלות שיש להם את ה... אתה מכיר את העגלות האלה של האוכל? אומר לי שם איזה מקום פנוי בין שתי עגלות? אתה תשב שם, אה? 12 שעות עד שנגיע לארצות הברית. אמר לו, אני אשב מקומט, מקופל, אל תביא לי לאכול כלום. לא שירותים, לא כלום.